תכירו, זוהי החברונית, המילה האחרונה בתיקי התפילין. התיק שישמור על התפילין שלכם באופן המיטבי. החברונית מיועדת לחיילים, למטיילים ולנערי בר מצווה. ובזכות העיצוב העדין והיפה, גם מבוגרים ירגישו בנוח להשתמש בה. לא תצטרכו יותר להשתמש בתיק עם מיכל פלסטיק קשיח כבד ומסורבל. שהרי החברונית היא קלה. היא נוחה וגם קומפקטית, תוכלו להכניס אותה בקלות לתרמיל שלכם ואפילו לפאוץ' האחורי של הווסט. את החברונית אנחנו מייצרים בשיתוף פעולה עם חברת ארטק מפתח תקווה שמתמחה בייצור תיקים צבאיים וטקסטיל טקטי שמיועד לחיילי יחידות מובחרות. החברונית מיוצרת מהחומרים החזקים והאיכותיים ביותר, מהריג קורדור המשובח, מרוסני YKK ומאבזמי נקסוס. אנחנו מאמינים במוצר שלנו ולכן אנחנו לא חוששים להעניק לו אחריות. החברונית היא התיק היחידי לתפילין שיש לו חמש שנות אחריות לכל פגם שמקורו בייצור. היא מגנה על התפילין מפני רטיבות של גשם ומפני קרינה של שמש ישירה. החברונית נוסתה בהצלחה גדולה בתנאי שטח על ידי חיילים מיחידות מובחרות שהעדיפו אותה על כל תיק אחר של תפילין. החברונית תוכננה על בסיס הידע שנצבר אצלנו בשנות ניסיון ארוכות של ייצור תפילין שבהם נוכחנו לדעת שהתפילין אינן זקוקות להגנה של מכל מפלסטיק. בתי התפילין מיוצרים באמצעות מכבשים אדירים שמעצבים אותם באמצעות לחץ של עשרות טון, ומשום כך הם אינם רגישים לנזקי מעיכה. בדקנו את הדבר, ואתם מוזמנים לראות בעיניכם. לקחנו בית של תפילין שלא התקדש, ועליו העמדנו רכב. ראו, הבית הזה מחזיק על גביו את המכונית מבלי להינזק. תפילין מאור בהמה גסה עמידות לנזקי מעיכה. ואין להם כל צורך בקופסה או במיכל פלסטיק כדי לשמור עליהן. משום כך החלטנו לייצר את החברונית מבלי להיזקק למיכל פלסטיק ולכן היא שוקלת בערך שליש ממשקל התיקים האחרים וגם בעלת נפח קטן בהרבה היא גם אינה מסורבלת ונכנסת בקלות לתרמיל או לווסט הצבאי. גם מבחינה הלכתית החברונית עדיפה כאשר התפילין של יד ושל ראש מונחים זה בצד זה ולא זה מעל זה. החברונית מיוצרת בשני דגמים, מדגם קטן המיועד לתפילין ומדגם גדול שניתן להכניס לתוכו גם את הטלית בנוסף לתפילין. בדגם הקטן מונחים בתי התפילין זה לצד זה וביניהם ניתן להניח סידור. גם למקום למראה הכנו לכם בדגם הגדול ישנו די מקום כדי להכניס טלית קטנה או בינונית מעל גבי התפילין. למשתמשים בטלית גדולה או למעוניינים להשתמש בשקית הבד גם לשבת, ניתן להוסיף שקית טלית נפרדת שנצמדת לחברונית מהדגם הקטן מבחוץ, וניתן לרכוש אותה באמצעות אתר האינטרנט של מתניה תפילין הר חברון, משם היא תישלח לביתכם או בחנויות המובחרות לתשמישי קדושה. הזדרזו והזמינו.